שלום, כן. תושב הוד השרון, עורך דין עדי מוסקוביץ' לידך, מומחה למיסוי מוניציפלי, תשלומי חובה לרשויות המקומיות. יש מומחיות על זה, זה יפה. אנחנו איתכם כי תביעה ייצוגית מוגשת על עודף תשלומים שלנו של ארנונה. אז ראשית, לפני המחאה שלכם בהוד השרון, תסביר לי על מה מדובר, איזה מין עודף של תשלומים? קודם כל מדובר על סדרה של תובענות ייצוגיות. אוקיי. נגד הרבה מאוד רשויות מקומיות. התביעות האלה גורסות שהרשויות המקומיות מחזיקות יתרות זכות, זאת אומרת כספים. שבאו כתוצאה ממה? כתוצאה מהנחות שניתנו למשפחות חד-הוריות, נכים, חיילים וכל... ואז הנחות האלה לא מומשו? הם לא מומשו, הם פשוט נכנסו לתוך חשבון רדום, ולמרות שאנשים משלמים בהוראת קבע או מקבלים חיובים שוטפים... בוא נפרוט את זה, סליחה. משפחה צריכה לשלם סתם 100 שקלים ארנונה, ומשלמת 125 כי לא יודעת שמגיע לה את ההנחה של 100, זה מה שאתה אומר שקרה? לא, אני אומר שמה שקרה שמשפחה זכאית להנחה של, יש לה 100 שקלים, היא זכאית להנחה של 30 שקלים, מזרימים את ההנחה לחשבון אחורה רטרואקטיבית מתחילת השנה, ובתשלום הבא הכסף נשאר שוכב בחשבון, לא מקזזים את היתרה. אחר כך מקבלים את ההנחה. הוא אומר שמחזירים כסף לחשבון כתוצאה מההנחה, אבל אנשים לא נהנים ממנה. אנשים משלמים רגיל. למה? לא משתמשים בהנחה. משום שהמערכת לא יודעת לבצע זיכוי אוטומטי בחיוב הבא. זה אחת הבעיות. יש גם בעיות של תשלומי כפל, אנשים ששילמו עד סוף שנה ועזבו את הדירה, סטודנטים. זה אני יותר יכול להבין, שאנשים שילמו ארנונה שנה, עזבו את הדירה. יש גם חיוב על גודל יותר ממשהו בפועל. נכון, אנשים שהגישו השגות, ההשגה התקבלה, הערר התקבל. כמה כסף התביעה בערך? או זה פר מועצה? זה פר רשות, אבל... תן לי דוגמה של סכומים. אנחנו יודעים שלמשל, לפי דוח ביקורת של משרד הפנים, בעיריית רחובות יש כ10 מיליון שקל שכבר שוכבים בחשבונות זמן ממושך. אנחנו יודעים שבעיריית בת ים מצאו 2 מיליון שקלים. אבל שעיריית בת ים דווקא כן החזירה. עיריית בת ים הודתה, מה שעשתה נקרא חדילה, היא הודיעה שהיא בעצם תחזיר את הכסף הזה ובאמת עושה את זה. עיריית תל אביב עשתה את זה מיוזמתה אגב בשנת 2013 והחזירה עשרות רבות של מיליוני שקלים ששכבו בחשבון. היו אנשים שקיבלו פתאום צ'ק. אז מה טרייטל 20 שקל. יושב לידך אייל, המחאה שלכם בהוד השרון היא, איך היא נראית? איך היא נראית? בעצם אנחנו תושבים של שכונות חדשות בהוד השרון של בניינים חדשים. אנחנו עברנו רובנו מבניינים קודמים שהיו בעיר ושילמנו 800-900 שקלים לדירת 4-5 חדרים. פתאום קיבלנו חשבונות ארנונה, 1,400, 1,500, 1,800, 2,000, 2,500 אנשים מקבלים. ובעצם שלחנו מכתבים לעירייה, אין תגובות, שולחים מכתבים לראש העיר, אין כל כך תגובות. התחיל מאבק ציבורי, אנחנו בעיתונים, אנחנו בכותרות, טלוויזיה וכולי, ובעצם אחד מהתושבים הגיש תביעה ייצוגית בעצם על הנושא הזה של גבייה על שטחים משותפים. איך יכול להיות שפתאום גובים ממנו וכשבעבר לא גבו? בתשובת העירייה פתאום התגלה סוד. העירייה בעצם היה עובד שהוא היה אחראי על זה ב-2010, הוא החליט לגבות על שטחים משותפים, הוא לא הוציא הודעה לציבור כמתבקש בחוק, והתחלנו בעצם לשלם על שטחים משותפים בהיחווה מ-2010, התושבים לא ידעו את זה כמובן, ובאופן תמוה העירייה גם שכחה את שאר 200 הבניינים שיש בעיר, לא גבתה מהם, שכחה. אז גם אצלכם יש תביעה ייצוגית? אבל נדמה לי שיש לכם ראש עיר חדש עכשיו, לא? לא, ראש עיר שלנו דווקא... הוא ממשיך, כן, הוא ראש עיר ותיק. מה שקורה בהוד השרון קורה בעוד מקומות בנוסח הזה? כן, זו תופעה מוכרת שבעצם הארנונה מוטלת מכוח חוק שנקרא צו הארנונה, והוא הרבה פעמים לא מגדיר האם שטח משותף יחויב או לא מחויב. שטח משותף הכוונה לחדרי מדרגות וכולי. ואז במחשבה יצירתית מישהו בא ואומר, רגע, למה שלא נחייב? עכשיו זה מוסיף עשרות אחוזים לחשבון הארנונה השוטף של כל דירה. כך ש... איך אפשר לעשות את זה? כי הלא התאגדות של שכנים זה נורא קשה. ראינו פה אספות שלכם, אנחנו יודעים במה זה כרוך ולתאם עם כולם. יש איזושהי כתובת היום במדינה שאפשר לערער בה על מה שעשתה העירייה? או לפנות ישירות למשרד הפנים? לפני תביעה ייצוגית. משרד הפנים באמת לא מפקח על הרשויות המקומיות, בוודאי לא בדברים האלה. ואם מי שיגיש תלונה למשרד הפנים, בקושי יקבל תשובה, ואם זה תקבל תשובה, זה תהיה תשובה אנמית, וגם משרד הפנים, גם אם הוא ינקוט עמדה, הוא לא יאכוף אותה. אז מה כן? כי תראה, אני מקבלת לא מעט הודעות פה מהאנשים. קניתי דירה 85 מטר, אני משלם על 120. קניתי 148, משלם על 212. כל מיני דברים שהם טעויות, ואין עם מי לדבר? אפשר להגיש השגות, אבל לאזרח פשוט מאוד קשה להתמודד עם המנגנון הזה. זה מנגנון מאוד מיומן, מתוחכם ועתיר משאבים. והדרך האפקטיבית ביותר להתמודד עם זה בעצם באמצעות תובענות ייצוגיות שמוגשות. גם התהליך הזה הוא תהליך מאוד קשה, בתי המשפט לא ממהרים לאשר תובענות ייצוגיות. גם פה הרשות המקומית היא מאוד מאוד עתירת משאבים ויכולות, והתהליכים האלה לא תמיד מצליחים, אבל זה הכלי היחיד שיש היום.
תושבים שהבית שלהם גדל מעצמו במשך השנים, וזו תופעה מאוד מוכרת. הם די חסרי אונים, והכלי הזה של תובענה ייצוגית הוא בעצם הכלי היחיד שעומד היום לרשות הציבור. כמה אתם מצליחים בזה? אני חושב שלא קרה מהלך כזה עדיין שיר. אנחנו בעצם ברחובות, בעיתונים, הגענו כבר לכנסת, אנחנו מדברים עם חברי כנסת, אנחנו שומרים חלק מהקלפים אצלנו, כי העירייה שלנו לצערנו נלחמת בנו במקום לעזור לנו. אז יש לנו עוד הרבה שפנים שהכנו, אנחנו צוות מאוד מגובש ומלוכד, ויש לנו מטרה לעצור את העושק הזה. ואנחנו מאמינים גם, אגב, שהמאבק הזה יתפשט לערים אחרות. כמו שאנחנו רואים במחאת הסרדינים, זה צובר תאוצה רבה. שיהיה בהצלחה. אז תשמע מה אומרת לכם עיריית הוד השרון. נכון, זו תגובה שלהם. כן, הוד השרון יזמה עוד בשנת 2013 שינויים בצו הארנונה להפחתת תעריפי החיוב וסיווג מחדש של שטחים משותפים בבנייני דירות אשר יובילו לחיסכון של מאות שקלים בשנה. לצערנו עד כה לא התקבלה תשובה ממשרד הפנים, למרות הלחצים והדרישות מהעירייה. אנו קשובים לבקשות התושבים. אנחנו מחויבים לפעול על פי חוק, לכן איננו רשאים להפחית את התעריפים או לעצור הליכי גבייה. תודה רבה חברים, שכאמור יהיה בהצלחה. אנחנו לקראת סיום לדעתי. אני חוששת. נכון? כן. זה משדרים נורא ארוכים, בלי בשורות חדשות לצערנו. מעתה ועד